מכניס כדור מצוין. יכול גם לבעוט לשער! כמו הקשה של צבע, זה היה כל כך מהיר, זה היה כל כך מדויק, זה היה כל כך כדורגל, פשוט שער גדול. שפירה מקבל עוד הזדמנות, יכול לבעוט לעבר השער! 2-0! 2-0! אדיר! מקבל, עובר, יורה! וואו, איזה יופי! עכשיו יש לך בעיה סגי! איזה גול יותר יפה! ושוב, הקטנצ'יק עם השערות המטולטלות נתן שוף! שפירה פנה, יכול להפקיע! וכן להפקיע! גבירותיי ורבותיי! קבלו אותו! הנה! הילד! מראה! למה? איזה שער מבריק קורע את הרשת! וואו! הוא לא יחפש ממצבים שכאלה! הנה שפירה! והנה הרשת! הנה הרשת זזה! בפעם הראשונה! מהרגל המושלמת של הילד! לא צריך להיות חזק במקרים האלה, צריך להיות חכם! חכם וזה מה... המשחק הזה הוא שום דבר בשבילו. מה שאמרתי לכם. אבל הכדור קצת אחורנית. ובעיטה ראשונה ועדיפה ראשונה. המכונן הזה, פשוט איזה כיף לראות אותו משחק כדורגל. איזו בעיטה נהדרת, עדיפה גדולה. שפירה לקורה! לא נתן לתת כדור עומק, אז הוא מיד הלך ימינה ובעט בעיקר חדה מאוד, זה לפינה, לא יודע אם זה מגיב, ראית? הכדור ברח לו ברוב העוצמה. כי יש לו קסם ברגליים. זו לא פעם ראשונה השנה, אבל כל פעם שזה קורה, הלב מתרחב. אין הרבה שחקנים שיכולים עם 3 צעדים לדפוק כדור כזה לבין חיבורי הקורות. זה פשוט מדהים. איך הלך הכדור הזה למקום הנכון? שפירה נעציר את הכדור ברגלו השמאלית, זה מה שהוא עושה, מגיע מעולה! הכדור מוגבר, הצלה גדולה של... מגביה והנגיחה! הבחור עושה עבודה, הבחור בא לעבוד, לא לעבודה. הבחור בא לעבוד, הוא עובד. זה מה שהוא צריך, פשוט לקבל את הכדור לרגל, וההתמצאות שלו היא מדהימה. וזה מהלך שמנצח משחק, העצירה, הפוקוס, הדיוק. הטיה אחת, הטיה שנייה. עכשיו הכדור פנימה, זה ראשון! מפרק לבד את ההגנה, הילד הזה, מועדים. עומדים על הרגליים ומריעים. שפירה כדור טוב, כדור טוב. וזה בסופו של דבר יש לו את המסירות, כולם ציפו למסירה. התנועה...
שפירא, אין איתי, זה כדור, זה כדור. פותח את ההגנה, מוסר גדול! כדור מדהים של הגאון הקטן. יוריד לו פה כדור של אומן. זה כדור מהיר, איזה כדור! כשאף אחד לא מתפקד, אתה עושה מהלכים שמנצחים משחקים. מבצע מדהים, מרגש, מרטיט, מחשמל, מהפלט או ממגנב. הילד עושה את זה שוב! זה פשוט שחקן שקורא את המשחק ברמות פנומנליות, זה דבר שלא רואים. פשוט שפירא מכניס כדור מצוין. מי מסר את הכדור הזה? מי מסר את הכדור? מי מסר? מי מסר? מספר 13. ראית את זה? אני ראיתי. אתה ראית את זה? את ההקפצה הזאת. אנחנו נעצנו לו למסור שמאלה, ימינה, אבל מה שפירא עשה, הוא עשה כמו גדול. גם הכניסה שלו בגול, לא רק הביצוע, וגם הכניסת עומק הזאת, פשוט משחק אדיר. הבחורצ'יק היה שווה לבוא את כל הדרך כדי לראות את זה.